קריאה שלישית, שלום לכם, בצוות שלנו היום חבר הכנסת מיקי זוהר מן הליכוד. שלום, חברת הכנסת איילת נחמיאס ורבין מהמחנה הציוני, פרופסור אריה אלדד לשעבר חבר כנסת מהאיחוד הלאומי, ונשיאת הקרן החדשה לישראל עורכת הדין טליה ששון. ואנחנו לקריאה הראשונה. בסביבתו של ראש הממשלה נתניהו אומרים היום שהם נחושים להעביר את החוק נגד ארגון V15 ודומיו באמצעות הגבלת גובה התרומות בתקופת בחירות. זאת למרות שאתמול דיווחנו כאן על התנגדותה של שרת המשפטים איילת שקד לחוק. לדבריה, החוק שמקדם נתניהו קיצוני ודרקוני מדי ועלול לפגוע במפלגות קטנות. אז יש כל מיני חוקי עמותות, עכשיו מדובר על כספים בתקופת בחירות לכל מיני עמותות. ומיקי זוהר, זה לא רק עניין של ימין שמאל, איילת שקד מתנגדת, כולנו מתנגדים. אולי מה שאתם מנסים לעשות זה דבר לא כל כך דמוקרטי. אני חושב שזו מהותה של דמוקרטיה, שהיא תוכרע אך ורק על ידי רצון הבוחר, ולא על ידי תעתועים שמבצעים באמצעות משאבים גדולים, המון המון כסף. בסופו של דבר אנחנו תמיד צריכים לסתור. אבל כסף זורם בתקופת בחירות. כן, מה, אבל הוא זורם במגבלות החוק. אנחנו לא רוצים לפתוח את הסכר הכלכלי הכספי כדי שישפיע וישנה תוצאת בחירות באופן לא דמוקרטי. הדמוקרטיה אומרת שכל אדם באופן חופשי עם גחמת ליבו יגיע אל הקלפי, ישים את הפתק שהוא מאמין בו, מבלי שיהיו עליו כל מיני השפעות חיצוניות כאלו ואחרות שאפשר לעשות באמצעות כסף. כמו אס-אמסים ביום הבחירות. קודם כל אס-אמסים ביום הבחירות, זה דרך להגיע לבוחר ולהסביר לו את העמדה שלך כמי שמציג את עצמך לבחירה. אבל אותם עמותות שאנחנו מדברים עליהן, עמותות V15 וכו', אלו עמותות שאינן חפיצות בעיקרן של מדינת ישראל, הן חפיצות בשלטון שמאל. הן חפצות בשלטון שמאל, ולכן הן מוכנות לממן. אני מוכה בטוב. הן מוכנות לממן. רגע, אני אגיד אבל רק להשאיר את המשפט. אני מוכה בטוב, כי בהגדרה של שמאל הוא לא לטובת מדינת ישראל. סליחה, מיקי, אל תגזיר. שמאל הוא לטובת מדינת ישראל בהתאם למה שהוא חושב, שבעצם מסירת שטחים. אבל דמוקרטיה זה שמאל וימין. זה המחשבה שלו. אז בוא ניתן לאיילת. אבל גם בזירה בינלאומית מבינים ששלטון השמאל מטיב עם הפלסטינים ומטיב עם הרעיון הפלסטיני. בוא ניתן לחברת הכנסת ולא אומר שכמובן משנה מה שהימין חושב. בבקשה. מעניין, אני באמת, יש גבול למה שאני חושבת שאנחנו צריכים לסבול בשיח. להגיד ששלטון שמאל הוא לא שלטון לטובת מדינת ישראל, זה כמו שאני אומר ששלטון ימין הוא לא לטובת מדינת ישראל. האופן שבו אני תופסת זה חסר אחריות מה שאתה אומר. האופן שבו אני תופסת את הימין ואני לא מסכימה עם מה שהימין, הוא לא אומר שהיא לא רוצים את טובת מדינת ישראל. אני רוצה להגיד משהו. התעתועים, זה אותם תעתועים שאתם ניסיתם לשתות בציבור, וחצי מיליון אנשים, אני רוצה להזכיר לכם, יצאו להצביע בשלוש שעות האחרונות בגלל אס-אמסים ששלח בחסותו של ראש הממשלה, שאחר כך התנצל עליהם. אז אני לא יודעת על איזה תעתועים אתה מדבר ועל איזה רצון בוחר חופשי, כי נדמה לי שמי שניסה לסנדל את רצון הבוחר זה דווקא אתם. אבל בשורה התחתונה אני אומרת, יש פה רדיפה, ואני חושבת שבמובן הזה שרת המשפטים לא מזדהה עם החוק שמנסה להוביל ראש הממשלה, ולכן התנגדה לו גם אתמול וניסתה לשקף את עמדתה בצורה אחראית. אני, אגב, בעניין חוק העמותות הקודם, לגבי השקיפות, אני חושבת ששקיפות היא דבר לגיטימי, אגב, צריכה להיות גם שקיפות, לדעתי, לגבי תורמים מחול, לא רק גופים שתורמים מחול. תודה. ועכשיו אלייך, טליה ששון. איך את מסתכלת על השיח הזה? אני שומעת את חבר הכנסת זוהר, שזה לי פעם ראשונה שאני שומעת אותו, ואני אומרת לעצמי, וואי, זה בדיוק מה שחשבתי, כי הוא מסביר לנו, לפי שיטתו, שרק מי שמאמין במה שהוא מאמין, הוא לטובת מדינת ישראל, וזאת הדמוקרטיה שלו. זאת אומרת, מי שחושב אחרת, הוא בכלל צריך לסתום לו את הפה. לא, הוא שענן, הגדרתי את זה. פשוט צריך לסתום לו את הפה, על ידי זה שלא יאפשרו לו לאסוף תרומות. ואנחנו בסך הכל מדברים על ארגון, שאתה כרגע, לפי דעתי, מעיד על החשש הגדול שלכם, הארגון הקטן הזה, שהוא ארגון של מתנדבים, שאוסף תרומות ומנסה לשכנע אנשים באידיאולוגיה שלו, זה הכל. שהוא רואה טובת המדינה אחרת. זה ממש לא מזה כך. אתם מפחדים. אנחנו לא מפחדים. זה מעניין. וזה לא נכון. בוא ניתן לאריה אלדד שעוד לא אמר את דברו. גם אני חושב שהשמאל לא דורש את טובתה של מדינת ישראל, אבל גם החוק הזה הוא רע מאוד. משום שמה שאומרת איילת שקד, שהחוק הזה יפגע במפלגות קטנות, משני צידי המפה, הוא נכון ומדויק, ואל תתבלבלו. זו כוונתו של נתניהו. נתניהו רוצה לפגוע במפלגות הקטנות בימין, לא פחות ממה שהוא רוצה לפגוע בשמאל. הוא לא רוצה רק להכחיד את V15, הוא רוצה לפגוע בסיכויים של הבית היהודי ושל ישראל ביתנו,
כדי שכולם יתמרכזו אליו. ודמוקרטי לדעתך? לא, זה לא דמוקרטי. זה לא דמוקרטי, אבל זה גם לא יעבוד. ולכן, כי הוא נשען על כך שלא יש משאבי שלטון, והוא יכול להיעזר בהם, כולל העיתון שלו. אני לא יכול לשכוח שנתניהו היה איש שהשתמש בעמותות ימין, לקמפיין בחירות בהיקפים גדולים שלא היו. אבל זה לזו ארצנו, פשוט נוטים לשכוח, אבל זו ארצנו, אריה, זה לטובת המדינה, כי זה התיאוריה של הליכוד. נכון, בוא נשמע, מיקי זוהר. אריה אלדד, אריה אלדד שלא חשוד כאיש... בטיעון נדיר. אריה אלדד שלא חשוד כאיש שמאל קיצוני. ולכן הוא לא שענן. אומר, מסתבר שכמרכז שמאל, אריה אלדד לא שענן. אומר, רגע, אומר שזה לא דמוקרטי, ומעבר לזה, זה לא יעבוד, אין לכם רוב בכלל להעביר את זה. אז אם יהיה רוב לכך או לא, זו המהות של הדמוקרטיה, בדיוק דיברנו על זה. אם יהיה מצא לזה רוב בכנסת, אז כמובן שזה יצא לפועל. אתם תנסו לכפות הרי לכופף ידיים. ואם לא, אז זה לא יקרה. אני רק רוצה להבהיר, כי חלילה שלא, אולי לא הבנת אותי נכון לגמרי. השמאל הוא לא נגד מדינת ישראל, חלילה. השמאל הוא בעדה של מדינת ישראל, פשוט הוא לא מבין מה טוב למדינת ישראל. אבל עדיין מותר לו להביע את דעתו. אני שומע את דעתו היטב, אבל אני לא רוצה שיממנו אותה בכסף זר. באמצעות אנשים שהם לא אובייקטיביים. סליחה, שאין עוד עדסון, זה לא כסף זר. לטובתה של מדינת ישראל. זה מדהים. אני סומך על האנשים הציונים באמת. שחיים פה בארץ. שלדון אדלסון. שידעו לקחת לקבל את ההחלטה. אני לא מקבל כסף זר של האיחוד האירופי ושל גופי שמאל אירופאים שהם נגד מדינת ישראל. שלדון אדלסון מקבל קזינו בעיראק. שיממנו את כוחות השמאל בו במדינת ישראל. פשוט נגד. אני פשוט נגד. שלדון אדלסון. ועוד משפט לאיילת. עם כל הכבוד. זה שהוא מחזיק עיתון. הוא יקבל קזינו בחסות ראש הממשלה. קחו את הכסף שלכם. יש גבול. תקימו אתה יכול להפגיד כלפי הצופים שלך. למה אתם לא עושים את זה? למה אתם לא מקימים עיתון למשל? רגע. מה הסיבה? מה הסיבה? קודם כל, יש לכם עיתון, יש לכם את הארץ, יש לכם כבר עיתון. אז גם לליכוד. הוא עיתון שאינו ממומן על ידי פה. ולימין יהיה עיתון, לא נורא. אבל כבר לכם יש עיתון, את הארץ. אני קורא אותו מדי פעם. עמוס שוקן נשמח לשמוע, עמוס שוקן נשמח לשמוע שהוא משקיע מחול. עוד משפט אחד. שלדון אדלסון, יש פה צביעות נוראית. חברת הכנסת נחמיאס, משפט אחד. כן, מה שטוב להם זה בסדר, אבל אם זה משהו שמנסה לבטא עמדות אחרות, חס וחלילה רחמנא ליצלן. גם אנחנו לטובת מדינת ישראל, ואתה לא אנחנו לא נשב בממשלה ולא ניתן לממשלה שתכיר ברפורמים. לא בכותל, לא במקוואות ולא בנישואים וגירושים. אם עד פסח הממשלה לא מתקנת את ארבעת הדברים שאני מניתי, זה נקרא שהם יוציאו את יהדות התורה מהקואליציה והכניסו את יש עתיד. אני גם לא מציע לאף אחד שיבדוק את הנחישות שלנו. עכשיו זה המקוואות והרפורמים, אבל הקואליציה כל שבוע נדמה לנו שהיא מתעררת מחדש. בשבוע שעבר מיקי זוהר אפילו היו שמועות על איזה מפגש לילי סודי בין ראש הממשלה לראש האופוזיציה, אולי הרצוג והמחנה הציוני הצטרפו, אבל כל שבוע יש לכם איזה צרה חדשה. אני בהזדמנות זו פונה לכל חברי הכנסת שמה שנקרא לוקחים את החוק לידיים ומחליטים לשבור משמעת קואליציונית, שיבינו, אם הם ימניים בעמדתם והם לאומיים בעמדתם, שיבינו שהם מסכנים את ממשלת הימין הצרה ויכולים להביא על עצמם. יש עכשיו סכנה? אני רק אומר, הם מסכנים את ממשלת הימין הצרה והנכונה והטובה שעם ישראל ביקש מאיתנו להקים, בכך שיכול להיות שיגיעו לממשלה הזאת גם המחנה הציוני עם עמדות שמאל, עם רצון לחלק את הארץ, עם רצון למסור שטחים נרחבים מארץ ישראל ולהקים מדינה פלסטינית. אם הם מבינים את האחריות הזו, אז זה מצוין. אם הם לא מבינים אותה, שימשיכו בהתנהלות שלהם. חברת הכנסת. עברנו שליש אחד מהתוכנית. אתם בדרך פנימה? לא, אז ככה אנחנו לא. עברנו שליש אחד מהתוכנית. כל שבוע יש שמועות כאלה, אתה יודע. עברנו שליש, כיוון שאני יודעת איפה היה הרצוג באותו לילה, הוא לא היה עם ראש הממשלה. עברנו שליש. תדעת, יש גם וואטסאפים. לא, עברנו, הוא היה עסוק בעניין אישי משפחתי כפי שפורסם. עברנו שליש מהתוכנית, והמילה ביטחון לא הוזכרה כאן. הממשלה הזאת מפקירה את ביטחון התושבים. אני הייתי אתמול בגוש ציון. זאת ממשלה, כשהוא מדבר על הממשלה שאנחנו היינו מקימים ואנחנו פוגעים ולהזיר את כולם, תאמין לי, אני ישבתי שם עם שני ראשי רשויות,
אף אחד מהם לא חושב שאנחנו סכנה לשלטון המדינה הזאת. לעומת זאת, כשעמדתי בצומת הגוש, כולם מרגישים שם מדי יום את העובדה שהממשלה הזאת לא דואגת לאזרחיה. לא דואגת לאזרחיה. אתם תעיפו אותם לכל הרוחות. גוש עציון, גוש עציון, אתם תוציאו אותם משם ותגידו להם, תחפשו לכם מקום אחר לגור בו. גוש עציון ומגושי ההתיישבות שמצויים בכל מפה. אני אמרתי, מתי אמרתי גוש עציון? תודה, אני רוצה לעבור לאגף. אבל זה א' ב' של מפה. אז תשאלי את בוז'י. א' ב' של מפלגת העבודה. בוז'י מדבר על גוש עציון. תשאלי את ציפי נורדה. גם ציפי לבני. תודה. כנראה שאתה לא מכיר כאן. תודה לכם. אני יודעת את ז'בוטינסקי יותר ממה שאתה יודע על חסות העבודה כנראה. פרופסור אלדד, אתה כבר ראית כמה קואליציות בחיים שלך. איך זה נראה לך? קריאות זאב זאב ובעצם לא קורה כלום? או שיש באמת סכנה לקואליציה הזאת? הקואליציה יציבה. יציבה מאוד. קוטן שלה לא בהכרח מנבא את נפילתה הקרובה. כוחה בקטנותה. כוחה בקטנותה, ויותר מכך, כוחה בפילוג העמוק, האידיאולוגי, בתוך האופוזיציה. כי אין אופוזיציה הומוגנית שיכולה או מסוגלת להפיל את הדבר הזה. אתה אומר שליברמן וזהבה גלאון לא משדרים על אותו גל. בוודאי של. אבל הדבר היחידי שזה יכול ליפול עליו. אבל יאיר לפיד וליברמן דווקא כן. כן? כן, פה ושם אתה מוצא גשרים, אבל לא מספיקים של הפילים ממשלה. יש כאלה שאומרים שליברמן ונתניהו משדרים לפעמים על אותו. מה ש... ליברמן ונתניהו עובדים מאוד יפה ביחד. בעצם המנוף הפרלמנטרי היחיד להפיל את הממשלה היום זה התקציב. חוקי התקציבים היחידים שיכולים להפיל אותה. כל השאר זה מכות קטנות בכנף, אז לא יעבור החוק הזה, אז יעבירו באיזה תרגיל פרלמנטרי, בקריאה טרומית, איזה חוק של אופוזיציה וכולם מוכנים כפיים. לא, אבל מה יעשו עכשיו באמת בעניין המקוואות היסטורי ממש. עוד אין מקום למחיאות כפיים, זה עוד עלול להתמסמן. לכן אני יודעת, לכן אני שואלת שבוא נשמע את טליה ססון. יגיעו לפשרה בעניין המקוואות ויהיו בלניות גם לגברים. טליה ססון. אני רוצה להגיד לכם דבר אחד, בתור אחד שלא יושב פה בכנסת. זה נראה מבחוץ כאחת הממשלות היציבות שיש, וצריך לעשות הבחנה בין יציבות הממשלה לבין האיומים עליה. האיומים עליה הם של כל אחד ממרכיביה, 61 איש. כי לכל אחד יש כוח. כי לכל אחד יש כוח. אגב, וראש ממשלה, סליחה רגע. זה לא רק הסיעות בקואליציה, זה גם חברי כנסת בליכוד. וראש ממשלה, נכון, כולנו מכירים את אורן חזן ולא ננקוב בעוד שמות כדי להביך את החבר שלנו כאן. אבל ראש ממשלה שמוכן לשלם עבור זה שהוא ימשיך שיהיה לו 60 ורוב של 61, הוא מוכן למעשה כל מחיר לשלם, וממשלה יציבה מאוד, היא בלי אידיאולוגיה. אתה מודאג והם לא? אני אומר כך. יש לו סיבה טובה להיות מודאג. אני לא מודאג משום דבר. במקרה הכי חמור אני אחזור לביזנס שלי לפני הכנסת. זה לא מקרה חמור, זה מקרה טוב. תתפלי, אשתי איפה את חושבת שאת צודקת. אני רק אומר כך. אני באמת מסכים עם החלק מהטענות בסביב השולחן, שאין לאף אחד אינטרס מובהק מבין חברי הקואליציה, 61 חברי הכנסת, לא להמשיך את הממשלה הזאת, או להפיל אותה, או ללכת לבחירות. כולם רוצים לשמור על הכהונה שלהם עד תום ימיה של הכנסת. אבל לפעמים האגו והמחשבה אך ורק על הגחמות האישיות שלך, מבלי לחשוב על השקלול הכולל, מסכנת לא את הממשלה ולא את הכהונה שלנו. אני אומרת מה היא מסכנת. היא מסכנת את אותנו, ממשלת ימין צרה, בצירוף מפלגות נוספות שמגיעות מהשמאל, ואז הן יכולות לגרום לנו לשנות את המדיניות שאנחנו פשוט לא מוכנים לשנות. משפט אחד. אני אגב אמרתי ממש שלושה שבועות אחרי שהוקמה הממשלה, אמרתי שלצערי, 61 ח"כים זה הממשלה הכי יציבה שרועם יכול להיחל לעצמו. אבל יחד עם זה אני לא יכול להתאפק ולומר, יש אצלכם אולי גם את כאלה שחשבו שצריך להצטרף בתנאים מסוימים. אני לא חשבתי שצריך להצטרף. את לא חושבת. לא חשבתי וגם לא חושבת. תודה, ואנחנו עוברים לקריאה השלישית. בראשון באוקטובר לא יקום השידור הציבורי האוטופי, לא הגיעו משלחות מה-BBC להר חוצבים לראות איך עושים טלוויזיה ציבורית אמיתית. אנחנו ניכנס לתהליך שהוא יהיה תהליך הדרגתי. הדבר הזה ייבנה בשכל ובלב. אני כבר הודעתי, בכל הנוגע לחדשות אין מיקור חוץ נקודה. חברת הכנסת נחמיאס ורבין, את חברה בוועדת הכלכלה. לפני כמעט שנתיים התקבל חוק התאגיד הציבורי, וכרגע אנחנו הולכים שזה פריצת דרך למבוי סתום, כמו שאמר מישהו.
זה אחד המשפטים הטובים, אני אשתמש בו ברשותך. אני חושבת שזה אחד האירועים העצובים שאני לפחות נוטלת בו חלק בכנסת מאז שהצטרפתי אליה. אני משתתפת ב-95% מהדיונים, משום שאני מאוד מודאגת מהשידור הציבורי בישראל, ואני חושבת שכולנו צריכים להיות מודאגים מהשידור הציבורי ומהעובדה. אגב, הקומוניסט קורא לזה השידור הישראלי. השידור הציבורי הישראלי, אתה יודע מה? אני אתפרע איתו, שזה יהיה השידור הציבורי הישראלי. תקשיב, מישהו מנסה לשתק את רוממה. גם אם רוממה לא תהיה ברוממה, בסוף מנסים לשתק אותה. חוצבים, אני עוקבת נכון, בהר חוצבים, וזה היה אחרי מודיעין, ואחרי 1001 דברים שאנחנו עברנו. אני כבר לפני 3 שבועות קראתי לאיתן כבל, חברי הטוב, שבאמת מנהל את הדיונים האלה בצורה עקבית. אני אמרתי לו, תקשיב, משהו לא טוב קורה כאן, צריך לקרוא לראש הממשלה כשר תקשורת, לבוא לוועדת הכלכלה, ולומר את דברו בעניין הזה, לומר את זה בצורה מפורשת. לא ממנים את חברי מועצת התאגיד. לא נותנים כלים, לא בידי התאגיד הישן לסגור אותו בצורה נורמלית, ולא נותנים בידי התאגיד החדש את הכלים. אתה יודע, מייבשים את זה, ועכשיו הסכנה שהחדשות יהיו בכלל בחוץ. החדשות לא יהיו בחוץ, תקשיבו טוב לדבריי, לא יהיו בחוץ, אולי יהיה משדרי אקטואליה, זה הדבר היחיד שאולי יהיו מוכנים להתפשר עליו. החדשות לא יהיו בחוץ, זה לא יכול להיות, אנחנו נעשה את כל השלייקס בחקיקה שאפשר בעניין הזה, על מנת שהדבר הזה לא יקרה. בסופו של דבר אני רק רוצה לומר, באמת, עובדים ויוצרים. האנשים האלה תלויים בצורה נוראית, מתייבשים בחוץ כבר הרבה מאוד זמן, והציבור שרוצה שידור ציבורי טוב. בוודאי. מיקי זוהר, אני אשאל אותך שאלה של מילה אחת. למה? אני אומר כך, היה שיח מאוד ארוך בנושא הזה. אני גם הייתי חבר בוועדה המשותפת בעניין הזה, ניסיתי לפשר בין הצדדים. יש המון המון פערים בין מה שמצפים עובדי רשות השידור לבין מה שהממשלה, שר התקשורת, או איך שלא תקראו לזה, מצפים. ולכן הפערים האלה גורמים לעיכובים בפתרון סופי לסוגיה. הסגה הזו... לא עובדים, אל תאשים את העובדים, מיקי. לא, לא, אני אומר, הסוגיה הזו חייבת להיפטר. למה זה לא נפתר? היא חייבת להיפטר. כבר שנתיים ששינוי לא נפתר. שלום, לא רוצים לפתור. בגלל שלא מצליחים להגיע להסכמות. הגיעו להסכמות ועדיין לא מצליחים הגיעו להסכמות. אני רוצה לומר כך. הגיעו להסכמות בגלל כמות העובדים בתאגיד, הגיעו. גם לנושא השכר, הם התפשרו בנושא השכר. זה לא בדיוק. זה לא בדיוק נכון. זה גם לא מדויק. אני גם עשיתי המון שיחות עם אבי ניסנקורן בנושא הזה. אין בכלל שאלה שהסיפור הזה חייב להסתיים, ושידור ציבורי חייב להיות מוסדר במדינת ישראל, אבל יש פערים. אריה אלדד לפני הרבה שנים היה בשידור הציבורי. נכון, הייתי ברדיו כשהייתי בן 14-15. תגיד, מה הם רוצים? אין לי מושג. אין לי מושג שאתה שומע סיפורים מבפנים, אתה מסתבר לך שאחרי כל ההתפטרויות והקיצוצים, פתאום אנשים אחרי 30 שנה עולים מהמרתפים, ומסתבר שהם עובדים שם כל השנים, רק שלא ידעו עליהם. למדתי קצת בהלכות כלים, טומאה וטהורה של כלים, יש כלים שאין תקנתם אלא בשבירתם. כלומר, יש מכשירים שאי אפשר לתקן. צריך פרק ולהרכיב מחדש. אבל יכול להיות שעשו את זה, אבל עשו את זה, למה לא מרכיבים? לא נותנים, אבל לא נותנים לתאגיד החדש כלים. למה לא מרכיבים? נכון, עשו את זה, אריה, נתנו, לא נתנו להשאבים. כששואלים את האנשים המעורבים בדבר, מספר התשובות הוא כמספר המשיבים. הנה, לטליה ססון יש תשובה. כל אחד יש לו תיאוריה אחרת, למה זה לא עובד, בסוף זה יעבור. טליה ססון, זו אני חייבת התשובה לשאלה שלי. התשובה שלי היא פשוטה, של אדם שמסתכל על זה מבחוץ. לפי דעתי זה כוונת מכוון, זה רצון לפרק ולא לבנות. עד כדי כך? שלא יהיה שידור ציבורי? שיהיה שידור ציבורי חלש. מוגבל. מוגבל, נטול כוחות, לא מסודר, לא מאורגן, משהו כמו שאתה רואה עכשיו, עוד יותר גרוע. הרי אם מישהו חשב שהוא באמת רוצה להגן על השירות הציבורי בישראל, הוא היה נראה ככה, מה זה מדינה שלא יודעת לבנות שירות? אני מוכל לעצור את הרגעת עלי. אני כבר לפני 2.5 חודשים, כתבתי מכתב מאוד מאוד ארוך לשר התקשורת, הוא שר הוא ראש הממשלה. כן, אני רציתי להגיד, הוא שר הכלכלה, הוא ראש הממשלה. כן, הוא שר התקשורת. זה באמת, זה היה לפסוס, אבל זה כנראה באמת עניין מנטלי. אני כתבתי לו מכתב מאוד מאוד ארוך, על הבעיות, על הדברים שהשתקפו לנו בדיונים. דיברתי שיחה מאוד מאוד ארוכה עם מנכ"ל משרד התקשורת, שלמה פילבר, ומומו פילבר, שמנסה באמת לסייע בעניין הזה. אני אומרת לכם, בסופו של דבר, אני באמת תוהה לעצמי מה מידת הרצון להפעיל את התאגיד הציבורי החדש שהביאו לשם מנכ״ל, ולאט לאט שוכרים עובדים. אני רואה, בסופו של דבר, הוא לא קיים באמת. מיקי זוהר, התחושה היא של סחבת מכוונת. זאת התחושה. הוא אמר לנו, כשאני רוצה אני משיג. אני, לפני שנבחרתי כנסת, סיפרתי לכם, התעסקתי גם במסע ומתן. ולפעמים במסע ומתן, הזמן עושה את שלו.
אם אתה תרצה עכשיו לגמור את הסוגיה עכשיו, יכול להיות שזה יעלה יקר מדי למשרד התקשורת, ויכול להיות שזה אפילו זול מדי בעבור עובדי רשות השידור, אני לא יודע לומר לך. המסע ומתן ארוך, הוא עיקש מצד שני הצדדים, לכן זה לא נגמר. הילד, רק הערה אחת, את מנית את שלל תפקידיו של ראש הממשלה. הוא שר זה ושר זה ושר זה ושר זה. למה את כותבת לו מכתבים ארוכים? זאת שאלה מצוינת, ואתה יודע למה? אני אענה לך תשובה רצינית. אתה לא תאמין, שאלת שאלה מצוינת. אני אמרתי, לא יעלה על הדעת שחברי כנסת, אנחנו לפעמים נוטים לכתוב מכתב של שתי שורות, תענה לי על השרים. פה יש עניינים מהותיים שבעיניי שר תקשורת שרוצה שידור ציבורי צריך להידרש להם. אני חושב שהשאלה הכי חשובה פה זה האם קיבלת תשובה. קיבלתי, התקשר אליי מנכ״ל משרד התקשורת. סימן שקוראים את המכתב. כן, על מנכ״ל משרד התקשורת אני מתחיילת שהוא קרה. בחוץ, יהיה בסוף תאגיד ציבורי או... אני לא בטוחה. אם יהיה, הוא יהיה חלש. זאת הכוונה. אני מאמינה לנתניהו, מה שהוא רוצה הוא משיג. ועם התחזית העגומה הזאת אנחנו עוברים לקריאה האישית. את ראשונה, טליה ששון, קריאה אישית. טוב, אני רוצה לדבר על שוברים שתיקה. בחדשות השבוע שוברים שתיקה. כן, כן, דווקא בגלל זה. תראה, אני בעיניי, המסע שנעשה כלפיהם הוא מסע של דלגיטימציה תוך ייחוס לאנשים האלה, כוונות של ממש בגידה במדינה, זה דבר שהוא קשה לי ביותר, שנעשה במדינה שלי, כלפי ארגון של צעירים בעיני ערכיים, שיש להם מטרה להביא לתיקון דרכי התנהלותו של הצבא. ואני רוצה לשים על השולחן 25 שנים של אני, שהייתי פרקליטה בפרקליטות המדינה, טיפלתי בהרבה מאוד נושאים ביטחוניים, שקשורים לביטחון המדינה. אני עוד לא שמעתי על אף חקירה שהתחילה בכל תרועה רמה, מלשכתו של ראש ממשלה ושר ביטחון, לגבי איזושהי טענה, לגבי ביטחון המדינה, כאשר חקירות כאלה מתחילות בסודי סודות, בשקט, על ידי הגוף הממונה על זה, שהוא המשטרה או שירות ביטחון כללי, יש דרכי התנהלות, 11 שנה הארגון הזה עובד, איפה הגופים האמונים על זה היו? מה זה, נתנו פה לאיזו הפקרות להתנהל? אז יש פה עניין שראש ממשלה צריך להתערב בו יחד עם שר הביטחון? תודה. זה מעיד על זה שזוהי דלגיטימציה, זה לא אמת. תודה, פרופסור אלדד. אני רוצה לדבר על פורים. חג שמח. חג שמח, לוין קיפניס כתב, למה לא יבוא פורים פעמיים בשבוע? והיו גופים שונים, כמעט תרבות ארגונית, שלקחה את זה עד הקצה ואמרה, למה פעמיים בשבוע? למה לא כל יום? כל יום ובכל אחד מימות השנה. כלומר, למה לא להתחפש כל השנה לגוף למען זכויות אדם, במקום להציג את עצמך כפי שאתה באמת גוף בוגדני וחתרני, שעוסק בריגול נגד מדינת ישראל, גם אני מדבר על שוברים שתיקה. גוף שמתיימר לעסוק בזכויות אדם ביהודה ושומרון, ואוסף מהחיילים פרטים כמה מקלעים יש על הרובוט שעובר לאורך הגדר. אני נגד תחפושות כל השנה, שהתחפשו רק יום אחד לגוף של זכויות אדם. תודה. איילת נחמיאס ורבין. אני רוצה לספר לכם שמהאופוזיציה יש גם הישגים לעתים, ואנחנו גם עובדים הרבה מאוד ביחד, למרות שאנחנו מתקוטטים הרבה בתקשורת, אבל אני רוצה לספר על פרויקט שהתחלתי לפני חצי שנה, שקוראים לו דיבור עם הציבור. ואני נוסעת ברחבי הארץ, הייתי בחיפה לעסקים קטנים, בבית שמש, בפתח תקווה, בבאר שבע, ושומעת את הציבור דווקא לא תחת כנפיים מפלגתיות, אלא יותר תחת כנפיים, שככה אני תופסת את עבודת חברי הכנסת. שומעת מהציבור על הבעיות האישיות שלו, גם על הדברים הלאומיים שמטרידים אותו, ואני מוכרחה להגיד לכם שאנחנו חייבים להיות הרבה יותר קשובים לציבור. התחושה של הציבור שאנחנו התנתקנו ממנו ושאנחנו לא רואים אותו, זה משהו שאנחנו חייבים לקעקע. אני מדברת אגב עם אנשים שפונים אליי בפניות ציבור, אני מדברת איתם גם בטלפון. באמת מתוך הבנה שאנשים צריכים להרגיש אותנו, תודה. בדיוק כפי שאנחנו צריכים להרגיש אותם. מיקי זוהר. כמה מפתיע, אני הולך לדבר על שוברים שתיקה. שתיקה לא הייתה פה באולפן. כן. תראה, אמרו את זה כאן גם מצוין חבריי. הגוף כן, הזה... כן, תעיין גם.
תראה, אם חשה עם עצמה שהם עושים עבודה חיובית למען מדינת ישראל. היא דיברה על הרדיפה יותר. ואני חושב שמה שהם עושים, הניסיון שלהם, בוא נצא מנקודת הנחה שנשים כרגע גם את האשמה של בגידה בצד, מעצם זה שהם באמת הולכים ודולים מידע ומנסים לאתר אינפורמציות מאוד מאוד בעייתיות כנגד צבא הגנה לישראל, בוא נשים את זה כרגע בצד. אבל הרעיון של ללכת ברחבי העולם ולהבאיש את שמה של מדינת ישראל, שמה הטוב של מדינת ישראל ושל צבא הגנה לישראל, בעל כל במה בינלאומית אפשרית, בעיניי זה מעשה באמת נפגד, תודה. באמת מרגיז, אבל רגע, רק עוד משפט אחד. אני מנסה אולי להעביר מסר לשוברים שתיקה בהזדמנות הזו. הם חושבים שהפלסטינים פועלים מייאוש. זאת אומרת שהטרור נובע מייאוש. אני מודיע להם שהפעולות הטרוריסטיות שלהם נובעים מתקווה, מתקווה להקים פה מדינה פלסטינית. אם הם לא יבינו את זה, שוברים שתיקה לא יבינו את זה, אז אני חושב שהסיכוי שלהם לשנות את הגישה הוא אפסי ביותר. תודה. ואני רוצה לדבר על קשר עם הבוחר. השרים כנראה הולכים להחליט שהקשר עם הבוחר שלהם מ-35,000 שקל יוכפל. עכשיו, איני לא צרה בכסף שמקבלים שרים. למשל, אני חושב שאם ראש הממשלה מסתכל רק 18,000 נטו, זה מעט מדי. לא, אני לא בא מהמקום הזה. אבל להכפיל את הקשר עם הבוחר, דיברנו על נראות, דיברנו על איך הדברים משתקפים בעיני הציבור, ולכל שר יש, תודה לאל, מספיק עוזרים ואמצעים ועזרים, תשארו ב-35,000, אל תנקרו עיניים. עד כאן קריאה אישית, עד כאן קריאה שלישית, שלום שלום, תודה.